הליל, במרחקים הבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן עצורות. היא לילתן ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו במשעול הצר לקרב. ואת זכרת צחוקנו כמו נחל, ואת זכרת ריקוד ומפוחית, ואת זכרת את ערמת השחת, ואת מגע ידו של היחיד. ואם נותרת והבדידות חובקת, ואת פוסעת בכרמים לאט, את תחכי על כן כל כך בשקט. נפרדנו וחייכנו במבט. היא לילתן ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו במשעול הצר לקרב. אנו מודיעים לכם שהצטרפתם אלינו. עצרת הזיכרון תחל מספר דקות לפני הצפירה. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת, האדם רואה את כל חייו פתאום, אל הלא נודע הוא לא רוצה ללכת, לאלוהיו קורא על סף תהום. שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי עשה שלא אפחד. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח. יצאנו עד חיוור היה הליל, במרחקים הבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן עצורות. היא לילתן ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו במשעול הצר לקרב. ואת זכרת צחוקנו כמו נחל, ואת זכרת ריקוד ומפוחית, ואת זכרת את ערמת השחת, ואת מגע ידו של היחיד. ואם נותרת והבדידות חובקת, ואת פוסעת בכרמים לאט,
את תחכי על כן כל כך בשקט, נפרדנו וחייכנו במבט. הלל נתן ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו במשעול הצר לקרב. אנו מודים לכם שהצטרפתם אלינו. עצרת הזיכרון תחל מספר דקות לפני הצפירה. שלב בוחר, הזמן מילא. לכל המשתתפים בטקס ליל הזיכרון לחללי צבא ההגנה לישראל, השנה עקב המצב, הטקס יועבר באופן וירטואלי, אך יישאר במתכונתו הקבועה. נצפה בסרטון הורדת הדגל על ידי קצין צה"ל. יזכור אלוהים את נשמות חיילי צבא ההגנה לישראל וחללי פעולות האיבה שמסרו נפשם על קדושת השם ונפלו גיבורים במערכות ישראל למען ארצנו הקדושה, עיר האלוהים ומקום המקדש. מנשרים קלו ומאריות גברו, בצאתם להנחיל ניצחון עולם לישראל. זכר עקדתם ומעשה גבורתם לא יסופו מאיתנו לעולמים, ונפשותיהם תהיינה צרורות בצרור החיים עם נשמות אברהם, יצחק ויעקב, ועם נשמות שאר גיבורי ישראל וקדושיו שבגן עדן, ונאמר אמן. כעת נצפה בהדלקת משואה לזכרם של חללי צבא ההגנה לישראל. נזמין לשאת דברים את סגן אלוף במילואים, מר איתמר בניאן, מוותיקי שכונת רוממה ונציג החברים. משפחות יקרות, מכובדיי כולם. צפירת הדומייה שעדיין מהדהדת באוזנינו נותנת את האות לפתיחת היום, שבו אנו מניחים בצד את בעיות היום-יום ואת המחלוקות, מפילים את החומות והמחיצות שבינינו, מתאחדים סביב המשפחות השכולות ומזדהים עם כאבן העמוק. הכאב היומיומי של האם והאב, האחות והאח, האלמנות והיתומים, הופך היום לכאב האומה כולה. היום, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, אנו הופכים לעם אחד. עם אחד ששכל 23,816 חללים, ועוד 3,153 אזרחים, מבחירי בניו ובנותיו, אשר נפלו בקרב, באימונים, בשגרה
ובפעולות איבה על ביטחונה, שלומה ועצם קיומה של מדינת ישראל. יום אחר יום, שנה אחר שנה, אתם, משפחות השכול, נושאים ממכם את הכאב שאיננו מרפא ואת הפצע שלא יוכל להגליד. ביום הזה, לב כולנו הולם עמכם. כאן נכבד בשיר מגש הכסף שכתב נתן אלתרמן בעיצומם של קרבות מלחמת העצמאות, הוא תיאר את הקו המצמרר והמתוח תמיד בין המחיר הנורא וכאב האובדן על הנופלים הרבים, ובין שמחת העצמאות על המדינה שבדרך. חלפו למעלה מ-70 שנים מאז נכתב מגש הכסף. יום הזיכרון ויום העצמאות קשורים ולפותים זה בזה בקשר בל יינתק, ולכן גם לא ניתן להפריד בין אלו שנפלו בהגנה על מדינת ישראל בכלל, ובין התפתחותה וצמיחתה של מדינת ישראל. כשאנו רואים היום את הפלא ההיסטורי שנקרא מדינת ישראל, נזכור תמיד ולעולם לא נשכח בזכות מה ובזכות מי כל אלה באו לנו. בזכות מה ובזכות מי באה לנו תקומתנו. בזכות הבנים והבנות שהלכו ואינם עוד. בזכות יקיריכם, יקירנו, שחרפו נפשם למען שלומה, ביטחונה וקיומה של מדינת ישראל. משפחות יקרות, לא באנו הערב לנחם אתכם. אין בפינו מילים אשר יוכלו לרפא את הכאב שלכם, את הכאב על אובדן היקר מכל. באנו כאן רק כדי לומר לכם, כי אנחנו איתכם, אנחנו וכל עם ישראל. זוכרים את ההקרבה שלכם, מזדהים עם כאבכם, ומעל הכל שואבים כוח מתעצומות הנפש שלכם, את הכוח להמשיך ליצור, להמשיך לבנות ולנטוע בחלקת האלוהים הקטנה שלנו, מדינת ישראל. מדינת ישראל היא תופעה יוצאת דופן ונס בתולדות העמים. היא נוסדה ומתקיימת בניגוד לכל הסיכויים והסיכונים. דמוקרטיה יחידה, מוקפת אויבים בלב אזור עוין במזרח התיכון. מאוימת תמיד, היא קרוב ומרחוק, וחרף כך עומדת יציבה ואיתנה, מחיה ומחדשת את המורשת היהודית ואת מסורת האבות בהוויה הלאומית, עתירת הישגים והצלחות, חסרי תקדים בתולדות האנושות כולה. אך עם כל זאת, המנוחה והנחלה עדיין מאוד רחוקות מאיתנו, במיוחד נוכח השינויים והטלטלות שהעולם עובר בעשור האחרון באופן כללי, וביחס שלו כלפי מדינת ישראל. בשבוע שעבר ציינו את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. חלפו 75 שנים מאז השואה שעמנו חווה, ועדיין אנו חווים גילויי שנאה ואנטישמיות רק על שום היותנו יהודים. זאת היא מציאות מדאיגה, המהווה תזכורת לצורך הקיומי בבית לאומי, לעם היהודי, מדינת ישראל במדינת ישראל. מדינה יודעת לשמור על יתרון העוצמה הצבאית שלה מול מדינות וארגוני טרור המחזיקים באידיאולוגיה להשמדת המדינה. יום הזיכרון לנאור גם יום המאפשר לנו להביט פנימה אל תוך החברה הישראלית אשר על הגנתה נפלו הגיבורים. החברה הישראלית והעם היהודי ידועים ביכולתם להתקבץ ולהתאחד יחד בשעת משבר. ראינו זאת בכל מלחמות ישראל מאז הקמת המדינה, ולהבדיל גם במהלך השבועות האחרונים בהם אנו מתמודדים יחד עם מגפת הקורונה. ימים בהם אנו הופכים לחברה אחת שעומדת כחומה בצורה אל מול האתגרים עם גילויים של אהבה, דאגה, ערבות הדדית וסולידריות בין התושבים. עם זאת, עלינו לשאוף להיות מאוחדים וסובלנים האחד כלפי השני גם בעיתות רגיעה ושלום, לאמץ את המתינות ולבאר את הקיצוניות. להגדיל את הסובלנות ולצמצם את העוינות כלפי השונה מאיתנו תרבותית או דתית. לפעול למען חברה צודקת ושוויונית, לצמצם פערים ולהבטיח צרכים מינימליים לקיום בכבוד של כל אזרח ותושב, במרכז ובפריפריה החברתית והגיאוגרפית. בכך אנו שומרים על מורשת הנופלים, מקדשים את זכרם, מקיימים את צוואתם, ומאירים את נר נשמתם לצד נר הנשמה של מדינת ישראל, שבאה לנו בזכותם. משפחות יקרות, ליבנו איתכם וראשינו מורכנים בפניכם. ביחד נמשיך לזכור ולהזכיר את הבנים והבנות, הגיבורים והגיבורות, שנפלו בכל מערכות ישראל ושמסרו את נפשם למעננו, למען מדינת ישראל, תוך תקווה שיגיע היום בו יתגשם הפסוק מחזון הנביא ישעיהו, וכיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. יהי זכר הנופלות והנופלים ברוך. תודה רבה
למר איתמר בניין. נזמין לשאת דברים את הרב משה בוסו, מתושבי השכונה, ונכדו של הצדיק בבא סאלי, זכר צדיק וקדוש לברכה. ברשות כל המשתתפים בטקס הזה, טקס מאוד מיוחד, כל אחד במקומו, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, לא אוכל לפרט, מטעמים מובנים, פשוט לא נמצאים פה אז קשה לפרט, אבל הלב מרגיש. הלב מרגיש איך שהמרחק הפיזי לא יוכל להפריד בין הנשמות שלנו. וזה מזכיר את מה שאמר יהודה הלוי המשורר, לפני כ-900 שנה, ליבי במזרח, ואנוכי בסוף מערב, למרות שהוא היה בסוף מערב, באירופה המערבית, בספרד, אבל הלב שלו היה במזרח. המרחק שמפריד בינינו לבין הנשמות של הנופלים, הם נמצאים שנות אור בעולמות העליונים, הנשמות שלהם שוכנות תחת כיסא הכבוד, וכמו שאמרו חז"ל, שהרוגי לוד, אין כל אדם יכול לעמוד במחיצתם בגן עדן, יש להם מחיצה מיוחדת בעולם האמת, בעולם העליון, אבל כמה שהמחיצה שלהם מיוחדת ועליונה, והזכויות שלהם עצומות, אבל אנחנו מרגישים קרובים, הנשמות קרובות אלינו, אנחנו מרגישים את הקרבה הזאת, לא רק בגלל שאנחנו חייבים להם, לא רק בגלל שמסרו את נפשם למען עם ישראל, למען תורת ישראל, למען ארץ ישראל, למען קידוש השם, אלא בגלל שהזכויות האלה הופכות אותם לנשמות מאוד גבוהות וקדושות, שעליהם עומד כל עם ישראל, ואולי גם כל העולם. ברגעים אלו אנחנו מזכירים את הנשמות שלהם, אנחנו חייבים גם כן לזכור את המציאות, להרגיש את המציאות, לחיות את המציאות שאנחנו חיים אותה. הנקודת הזמן בהיסטוריה שאנחנו עומדים ברגע זה, זה דבר שפשוט צריך לפתוח את העיניים כדי להבין ולהרגיש מה קורה, מה מתחולל לנגד עינינו, מה השם מחולל לנו. אחרי שנות 2000 של גלות, תופעה שלא היה כדוגמתה בכל ההיסטוריה האנושית, עם ישראל ממשיך לחיות בלי טריטוריה, בלי מדינה, בלי כלום, עד שבסופו של דבר כולם נקבצו בעולה, מתחילים, קיבוץ גלויות מתחיל להתחולל לנגד עינינו, בניין הארץ, בניין הערים, הבניין הפיזי, הבניין, הגיבוש של העם, האחדות, האהבה בעם ישראל, האהבה היא שמחברת אותנו ועושה אותנו לעם, סביב האמונה שלנו. האמונה שלנו, כי האלף בית של היהדות זה אמונה וביטחון. אמונה בשם וביטחון בשם. כמובן, צריכים גם את הביטחון של החיילים, את המסירות נפש שלהם, ואת ההשתדלות, 1000 למטה, 1000 למטה. אבל מה שמלכד אותנו, זאת האמונה הזאת, שעושה אותנו לעם אחד, שהחזיקה אותנו אלפי שנות גלות, ושמחיה אותנו ברגעים אלה. חובתנו ברגעים אלה. אני הכרתי את משפחת אינדיג, שגם יש לה את הקדוש דוב, שהיה דמות שאמרנו שנה שעברה, שאמרו לי כמה אנשים שזכו להכיר אותו. אין ספק, הדמות הרוחנית שלו, העוצמות שהיו לו, אין ספק שאילו היה חי, הוא היה או ראשון, או רב ראשי לישראל, או אחד הרבנים הראשיים בארץ הזאת, באיזשהו תפקיד הבכירים ביותר. זה הקורבנות שהקריבו עם ישראל, למען עם ישראל, זה אחד מהקורבנות, וכמה אנחנו צריכים להעריך ולהכיר תודה ולהצדיע להם. אבל כדי שהקורבנות האלה יהיו קורבנות
שבאמת היה כדאי לעשות אותם, צריכים להוכיח שבאמת אנחנו, כמו שהם מסרו נפשם, מתו על קידוש השם, אנחנו נחיה על קידוש השם. נהיה דוגמה, נהיה אור לעמים, נהיה עם מלוכד, למרות הניגודים, למרות חילוקי דעות, נכבד אחד את השני. אלו שלא מכבדים ונלחמים מלחמות של חירוף נפש, של חוסר כבוד, הם שוברים את העם. אנחנו צריכים להיות מלוכדים למרות ניגודים, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, אהבת התורה, אהבת השם, אהבת הזולת, זה מה שיעשה אותנו עם ישראל, ובעזרת השם, ככה נזכה בקרוב, שכמו שהשם מתגלה בימים אלו, סביב הכתר, כתר פשוט, זה לא יאומן, איך שכל העולם כולו מקבל מסר מלמעלה, מסר עליון של כתר, כתר מלכות. לא לחינם קוראים לנגיף הזה כתר, כי זה בא לרמוז מי שולט על העולם, ובעזרת השם נזכה שהיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז אנחנו זוכרים את כל אלו שמסרו נפשם ברגעים אלו, ויודעים שבעזרת השם הם עומדים בתפילה בשמיים בשביל כל עם ישראל, ואנחנו במקום שלנו גם כן מזכירים את נשמתם ונעשה הכל לעילוי נשמתם, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה ולתחיית המתים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבה לרב משה בוסו. נזמין את הרב ברוך ברנדווין, נציג המינהל הקהילתי. משפחות השכולות היקרות, יושב ראש ומנהל המינהל, חבריי, חברי ההנהלה וכל הצוות, וכל תושבי רוממה בעבר ובהווה. הצדיק הקדוש רבי ישראל מרוז'ין זכותו יגן עלינו. אמר פעם, כתוב ואהבת לרעך כמוך. אם אתם רוצים לדעת מהי אהבת ישראל אמיתי, אם יש יהודי בסוף העולם וכואב לו האצבע הקטנה של הרגל, ואתה מרגיש, זה אהבת ישראל אמיתי. כתושב רוממה, עוד לפני מלחמת ששת הימים, אני מרגיש כמשפחה ברוממה, ממש משפחה אחת, ללא הבדל. ולכן, כשאנחנו נמצאים עכשיו במצב כזה קשה ביחד, אנחנו מרגישים את כאבכם ומחבקים אתכם ואומרים לכם, אל תיפלו, אנו לצדכם בכל מקום ובכל עת. גם עכשיו אנחנו נמצאים בזמן מאוד קשה של מגפה בכל העולם, ורואים באמת את מלאכת עבודת הקודש של משפחת רוממה, המינהל וכל הצוות, מקטן ועד גדול. בזמנים אלה אנחנו רואים עד כמה מגויסים ודואגים לכל התושבים, ולא משאירים שום קשיש, אלמנות, נכים, בודדים וכדומה, דואגים להם לאוכל ולתרופות. בזמן ויום קשה כמו היום, אשר כולנו מתאחדים מסביב לקדושים והטהורים, אנו מבקשים לקדוש ברוך הוא שיאמר יוצרותינו די, ויהי זכרם ברוך, ותהי נשמתם צרור בצרור החיים. בסרטון בו נושא ראש העיר מר משה ליאון דברים ליום הזיכרון. תושבים יקרים, משפחות, בערב זה אנחנו כל אחד בביתו יושבים בצד המחשב,
בין הזיכרון ונצאת לנו, ובליבי עולה מחשבה שמלווה אותי בליל הסדר. גם אז בליל הסדר ישבנו לנו בחיק משפחותינו הגרעינית, נרות אחד דולקים, ובנשמתנו כולנו עם ההורים שלנו שחוגגים את החג ביחידות, אולי אפילו בבדידות. וגם בלילה הזה אנחנו יושבים בביתנו, מבודדים מהציבור הגדול והתומך שמלווה אותנו כל שנה ושנה, בעצרות, בטקסים והאזכרות. במחשבה עולה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? והמחשבה עוד מתעצמת כאשר אני מזהה את ההגבלה בין זיכרון יציאת מצרים לזיכרון יקירנו. זיכרון בנינו ובנותינו, אותם גידלנו וטיפחנו. זיכרון בנינו ובנותינו, עולם ומלואו, ששמו נפשם בכפם, והיו כחיץ בינינו לבין אויבינו, ומסרו את נפשם כדי שאנחנו כולנו, ילדים, נערים ובוגרים וזקנים, נוכל להקים ולקומם כאן בארץ ישראל, בירושלים עירנו, חיים תוססים, מלאים באהבה, שמחה, שלום ורעות. ובהקבלה, זיכרון יציאת מצרים, שהוא זיכרון השינוי הגדול במעמדנו, מעם של עבדים לעם חופשי, יוזמתי, ומעל הכל מקדש את החיים. משפחות יקרות, הורים יקרים, אחים ואחיות. בחד אנחנו מבכים היום את הפרידה, את הניתוק, את הפסד החיים הצעירים, וליבנו נקרע בקרבנו. מאידך, בנינו ובנותינו, שאותם אנחנו כואבים, ציוו לנו חיים חופשיים במדינה ששמה לה כדגל את חירות האדם, והינה אור לגויים בפיתוח מערכות היחסים בין הקבוצות והתרבויות השונות. מדינה שהינה אור לגויים בפיתוח החוסן הקהילתי. ומהו החוסן הקהילתי? מזה כחודשיים מורחים נפעמת לנוכח הרוח ההתנדבותית של תושבי ירושלים, שבאמצעות המינהל הקהילתי, נבחרי הציבור ועובדי העירייה, אגודות התנדבותיות בעיר, חיילי ומפקדי פיקוד העורף, שנרתמו באכפתיות מדהימה לעזור איש לרעהו, לתת כתף, מילה טובה, ארוחה חמה. חוסן קהילתי זה הינו אפשרי בזכות אלו הבנים והבנות, חללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה, שברוחם ונשמתם, בשנות חייהם היוו את עוגן האחדות, השייכות והאכפתיות, והשאירו לנו חזון קהילתי תוך כדי שמסרו נפשם על מזבח המולדת. השם עוז ועמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. נשמע כעת קריאת משנה במסכת אבות על ידי יגאל אלחרר. אבות פרק ד' משנה כ"ב. הוא היה אומר, הילודים למות והמתים להחיות, והחיים לדון, לידע או להודיע או להיוודע שהוא אל. הוא היוצר, הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדין, הוא עד, הוא בעל דין, הוא עתיד לדון ברוך הוא, שאין לפניו לא עוולה ולא שכחה ולא משוא פנים ולא מקח שוחד, שהכל שלו ודע שהכל לפי החשבון. ואל יבטחך יצרך, שהשאול בית מנוס לך, שעל כוחך אתה נוצר, ועל כוחך אתה נולד, ועל כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה מת, ועל כוחך אתה עתיד לתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הצדיק הירושלמי רבי אריה לוין זצ"ל,
ביקש לפני מותו לכתוב על מצבת קבורתו. אני מאמין באמונה שלמה שתהיה תחיית המתים בעת, שיעלה רצון מאת הבורא יתברך שמו ותעלה זכרו לעד ולנצח נצחים. תודה רבה ליוסי אלהרר. הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הערלים. הרי בגלבוע, על טל ועל מטר עליכם ושדה תרומות, כי שם נגאל מגן גיבורים, מגן שאול בלי משיח בשמן. מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויונתן הנאהבים והנעמים בחייהם ובמותם לא נפרדו, מנשרים קלו, מאריות גברו. בנות ישראל, אל שאול בחנה, המלבישכם שני עם עדנים, המעלה עדי זהב על לבושכם, איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יונתן על במותיך חלל. צר לי עליך, אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויאבדו כלי מלחמה. נשמע כעת קריאת מזמור מספר תהילים על ידי יוסי מזרחי. שיר המעלות. בשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. שובה אדוני את שביתנו, כאפיקים בנגב. הזורים בדמעה, ברינה יקצורו. הלוך ילכו בכו נושא משך הזרע. בו יבוא ברינה נושא אלומותיו. תודה רבה ליוסי מזרחי. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות חיילי צבא ההגנה לישראל, שנפלו במלחמות ישראל, בפעולות ההגנה, תגמול וביטחון, בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ולנשמות כל חללי פעולות האיבה, ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור, ובנינו תושבי השכונה שנפלו. טוראי אינדיק דוב, זכרו לברכה. טוראי רוני בן שושן, זכרו לברכה. טוראי בראשי יהודה, זכרו לברכה. סגן ברעון בנימין חנלאל, זכרו לברכה. סגן גינזר צבי הנרי, זכרו לברכה. רבת דריקס שמעון, זכרו לברכה. רבת דוידוב נתן, זכרו לברכה. מזרחי רחל, זכרה לברכה. טוראי מרקביץ' דוד, זכרו לברכה.
מרקוביץ' אליהו, זכרו לברכה. סמל ראשון אוריאל דוד, זכרו לברכה. רב טוראי ניאזוב ששון חי, זכרו לברכה. סמל צ'יקושווילי דניאל, זכרו לברכה. טוראי צדיק יצחק, זכרו לברכה. טוראי קלוגמן מרדכי אליהו, זכרו לברכה. סמל ראשון רוזנברג אברהם, זכרו לברכה. סמל רחמים אברהם חיים, זכרו לברכה. טוראי שטיין נחמן, זכרו לברכה. סמל שימל יניב, זכרו לברכה. רבת שריקי משה, זכרו לברכה. לכן, בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם. בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. תהא נשמתם צרורה, בצרור החיים, אמן, סלע. כרגיל, בטקס ליל יום הזיכרון, מדי שנה בשנה בשכונת רוממה, אני מספר סיפור בעקבות הביקורים שלי בהר הרצל ובשאר בתי עלמין צבאיים בארץ. הסיפור שאני רוצה לספר כעת זה סיפור שהתרחש לפני חצי שנה. באחד הימים אני יושב תוך כדי כתיבת ספר פרויקט לעילוי נשמתם של חיילי צבא ההגנה לישראל, ובראש שלי מתנגן לו שיר יפה, מרגש, על ירושלים. השיר, ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בצלל צבעי הקשת, והיא נוגנת לי בכינור. השיר מפורסם, ידוע, ואני שואל את עצמי, מדוע השיר הזה מתנגן לי בראש, בשעה שאני עוסק בפרויקט לעילוי נשמתם של חיילי צבא ההגנה לישראל. ואני מחליט ללכת לבדוק מי כתב את השיר, ומי הלחין אותו. ואני מופתע, קיבוצניק מבית השיטה, בשם יוסי שריג, כתב את השיר והלחין אותו לבקשת הגבעתרון. אני ממשיך לקרוא, ואני מגלה שיוסי שריג, זכרו לברכה, התגייס בערב יום הכיפורים תשל"ד, עלה עם היחידה שלו לרמת הגולן כשריונר, ושם הוא נהרג במלחמה נגד הסורים בערב חג הסוכות. הוא נטמן בחלקה הצבאית בקיבוץ בית השיטה. הוא היה מלחין גדול וכתב הרבה שירים מאוד מפורסמים. ואז הסיפור הזה ריגש אותי, והחלטתי שאני עולה לקברו בערב חג הסוכות לפני כחצי שנה. איך אני מגיע לבית השיטה בערב חג הסוכות? אני עולה באוטובוס עד בית שאן, ושם אני מתגלגל בטרמפים לכיוון בית השיטה. מספר ימים לאחר מכן, בשיעור קבוע שלי בבית שמש,
אני מספר את הסיפור של יוסי שריג לחברים שלומדים איתי. ואז שואל אותי חבר מהתלמידים בשיעור, בן גילי, מר משה ביטון מהיישוב שואבה, ושואל אותי איך אני מתכונן להגיע לשם. אמרתי לו באוטובוס. ואז כמובן הוא התרגש מהסיפור, ויחד עם חבר צוריאל אדרי מבית שמש, הם אומרים לי שהם מגיעים ביום ערב חג הסוכות לירושלים מוקדם, והם מצרפים אותי איתם, ואנחנו נוסעים ביחד לבית השיטה, לקברו של יוסי שריג. ואכן, ביום ערב חג הסוכות, השנה, הם מתייצבים בשעה 7 בירושלים, ואנחנו יוצאים ברכבו של משה ביטון לכיוון בית השיטה. כל הדרך אנחנו שומעים את השיר מתנגן, ראיתי עיר עוטפת אור, והיא עולה בשלל צבעי הקשת. אנחנו מגיעים לבית השיטה, מגיעים לחלקה הצבאית שם, ומאתרים מיד את קברו של יוסי שריג, מניחים על הקבר את הפלאפון, וכל האזור שומע את השיר, ראיתי עיר עוטפת אור. הדלקנו נרות כמובן, לעילוי נשמתו ולנשמות כל חיילי צבא ההגנה לישראל שטמונים בחלקה שם, וגם אמרנו השכבה, וכשסיימנו לשיר, יצאנו מהחלקה, והנה אנחנו רואים יהודי על טרקטור, קיבוצניק, מבוגר, ואנחנו שואלים אותו אם הוא הכיר את יוסי שריג. אז הוא אמר שכמובן הוא כן הכיר, והוא היה חניך שלו, בנערות שלו. ביקשנו ממנו שיספר לנו מעט על הדמות הנפלאה הזאת, והוא בדמעות בעיניים, כשהוא על הטרקטור, מספר לנו על יוסי שריג. דרמטיות, אבל הוא מבטא יותר מכל דבר אחר את ההרגשה של המחויבות שלנו כלפי כל אותם חללים שמסרו נפשם כדי שאנחנו נוכל לשבת, לגור ולחיות בשלווה בארץ ישראל, ארץ הקודש. עלינו החובה המוטלת לזכור אותם, לא רק בליל יום הזיכרון ויום הזיכרון, כי אם כל השנה, כל אחד ימצא לו את הדרך, את מי לזכור ואיך לזכור מכל אותם אלפי חללים שמסרו נפשם עבורנו, עבור תקומת המדינה והאומה. אני מזמין עכשיו את הציבור כולו להצטרף לשירת אני מאמין. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. באמונה שלמה, בביאת המשיח, בביאת המשיח אני מאמין. בביאת המשיח, בביאת המשיח אני מאמין. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. באמונה שלמה, ואף על פי שהתממיה, ועם כל זה אחכה לו, אחכה לו. ואף על פי שהתממיה, ועם כל זה אחכה לו, אחכה לו.
אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, באמונה שלמה, בביאת המשיח, בביאת המשיח אני מאמין. נצטרף כולנו לשירת התקווה. כל עוד בלבב פנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. נסיים את הטקס בקריאת שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. תמה עצרת אזכרה לחללי צבא ההגנה לישראל ונפגעי פעולות האיבה, אייר תש"פ. השם ייקום דמם, יהי זכרם ברוך, תהי נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן סלע. תודה לכל המשתתפים בהכנות לטקס. אני חייב לציין את איתמר בניין, שסייע בידינו רבות בכל ההיבטים הטכניים של הפקת האירוע, ולברק דמרי ובנו נריה על כל קטעי השירה שהושמעו בטקס. הנכם מוזמנים לצפות במצגת סיפורי הנופלים של שכונת רוממה, יהי זכרם ברוך. הסיפורים יקרנו כעת בעוד זמן קצר. תודה רבה לכולם. בשורות טובות, ישועות ונחמות.